מילים שמנסות לגעת, המוקדשת למשורר ארז ביטון, שזכה השנה בפרס ביאליק לשירה ומפעל חיים, ובפרס עמיחי לשירה עברית. זוהר אלפסיה. זוהר אלפסיה זמרת החצר אצל מוחמד החמישי ברבת שבמרוק. אומרים עליה שכאשר שרה, לחמו חיילים בסכינים, לפלס דרך בהמון, להגיע לשולי סמלתה, לנשק לקצות אצבעותיה, להטיל מטבע ריאל לאות תודה, זוהר אלפסיה. היום ניתן למצוא אותה באשקלון בעתיקות ג' ליד לשכת הסעד, שירק וסעות סרדינים על שולחן מתנודד בין שלוש רגליים, שטיחי מלך מרהיבים מרובבים על מיטת סוכנות, והיא בחלוק בוקר בהוי, שעות במראה בצבעי איפור זולים, וכשהיא אומרת מוחמד החמישי אישון עינינו, אינך מבין ברגע הראשון. לזוהר אלפסיה כל צרוד, עיניים מלאות אהבה, זוהר אלפסיה. המשורר ארז ביטון נולד באלג'יריה להורים יוצאי מרוקו, ובגיל 6 הגיע עם משפחתו לישראל. בגיל 11 הוא נפצע מרימון יד נטוש שהתפוצץ. ידו השמאלית נקטעה והוא איבד את הראייה. הוא החל לפרסם בשנות ה-70, ומאז נודע כתב היד הייחודי שלו, ששב סרטט את הקריאה מארץ המולדת, את האנשים ההופכים לשברים, לשברי חרוזים, את העיוורון, הבהות והישראליות שלו. במהלך השיחה בתוכנית הזאת ביקשתי בין היתר גם לתת את הדעת על הפער המתקיים בין הכתיבה לבין הקריאה. פער שאודותיו גם כותב ארז ביטון בשיר הקצרצר הבא. הוא הולך בשקט. אומרים, הוא בוודאי מחבר שיר. הם לא אומרים, אולי דמיו שוטטים בפנים. המשורר כותב ממקום אחד, הקוראים קוראים ממקום אחר. כלומר, מעשה ההתקבלות הוא מורכב, גם רגשי וגם פוליטי. אבל יש והפוליטי מכסה על הפואטי, ואני מבקשת לשוב ולחוות את הראשוניות של הכתיבה. כלומר, לא לקרוא את שירתו רק כשירה מזרחית או שירת מחאה, אלא לאפשר לה להיות כל מיני שירות. ולא מתוך רצון לעשות דפוליטיזציה של היצירה, אלא מתוך רצון להתפעל מצדדים נוספים שלה. אחרי הכל, הכתיבה היא לדבריו חגיגה. כי מתוך החרסים הסדוקים שהצטברו בלב, הוא כותב שיחה חדשה בין אנשים. ממשיך ומתקרב אחרי למעלה מ-40 שנות כתיבה, כל פעם עוד קצת. בא מן הפינה אל המרכז, קורע את המרכז, את המסכה של המרכז. מטיל את כל כובד משקלה של שפתו העברית, הכרוכה בפיוט, ביהודית המרוקאית, ובמה שהודחק והוטל אל מחוץ לשדה הראייה הישראלי. ואז, הוא נעשה לאב פואטי למשוררים אחרים. ואז אנו מדברים בו שירה. ופורעים ביחד איתו את מסדרי הזיהוי של החברה הישראלית, כדי לחזור לתשתית השירה שלו. החיפוש אחר האהבה, בלי שמץ של פוליטיקה. ולו לרגע. לאחרונה ראה אור ספר מאמרים ראשון על שירתו של ארז ביטון. אנה מן אל מגרב. שמו וערכו אותו דוקטור יוחאי אופנהיימר ודוקטור קציה אלון, שגם היא משתתפת בתוכנית הזאת לצידו של המשורר. כאן באולפן, עורכת ומגישה, ענת שרון בלייס, האזנה טובה. במקום מסוים אני בעצם במסע ומתן עם אני הילדי שבתוך הילד, זאת אומרת, לא שאני מזמין את זה, אבל יש לי שיר שנקרא עם הילדים, שאני אומר, אם תכה בשוק ביד, תגיע מיד לשכונת בני עביד. ככה היינו אומרים, אנחנו הילדים הרצים ברובע. עכשיו עומד עליי סעידו לחול, סעידו הפוזל, הוא מנסה להחניף לי, אתה היית הרץ המהיר בשכונה, ואני אינני אומר לו שאפשר לראות את הפזילה שלו אפילו דרך הכל. יש ילדים שלא הכירו אותי מקודם. הם שמים בידי ציפור ובורחים, ואני אומר, ציפור היא לב חי, אני משלח אותה לב חי לשמיים. אבל יש ילדים שהכירו אותי מקודם,
שותפים לעלילות עלייה על עצים רחוקים, על גדר גבוהה ודקה, או לידות בעץ אבן ממרחק ולא להחתי. כשתגדל, הייתה אומרת לי אמי, אתה תהיה כמו אדון מסעוד, מנגן בעוד ומקהיל אנשים ומשמח אנשים. השיר הזה בא מעצמו ובא לתקן איזשהו עוול של התנתקות מהילדים, כי הפציעה ואין מנוס אלא לחזור שוב אל מקום החטא, אני לא רוצה להגיד למקום הפשע, כי אני לא יודע מי שם עשה פשע, אבל למקום הפציעה, שם היה הניתוק הגדול מהילדים. כי כשחזרתי מבית חולים ועמדו עליי הילדים, הם עמדו במבוכה שאני הייתי צריך לפייס אותם. אני שהוקעתי ונעשיתי לא רואה, הייתי צריך להפיס את דעתם של ילדים שעמדו סביבי, והם עדיין רצים ועדיין טפסים על העצים ועדיין גומים מרחקים, ואני הוא העומד ואני הוא התקוע, והם לא יודעים איך לשאת ולתת איתי לבד מהערפת מחמאות, אתה היית הרץ המהיר וכו'. בעצם זה שוב איזשהו מסע ומתן עם קו התפר בין ילדות לילדות, בין ילדות ראשונה, ילדות של רואים, לבין ילדות שנייה, ילדות של לא רואים. ואז יוצא לי השיר הסדר עם בן בכור, כשתלמד לשחק על שפת עיניי כמו במגרשים מוכרים, בלי הפחד של מערות אפלות, אלמד אותך בתמורה להתהלך עם החושך כמו עם ידידים, ולא תצטער בני. זה שוב איזשהו מסע ומתן להיחלץ מן המבוכה הגדולה של להיות פתאום באיזושהי ארץ, באיזו ארץ בלתי מובנת, הארץ של הלא רואים. זה לפרוע את הסדר. כן. הארץ של הרואים זה סדר, והארץ של הלא רואים, אני תכף אחבר את זה גם לפואטיקה שלך, זה לפרוע את הסדר, אתה קורא אותו אל סדר רואי סדר חדש. כן, זה נכון, אבל אני נותן לו, לבן הזה שבתוכי, והבן שגם בפועל, שנולד לי, אני נותן לו את הקרדיט להיות איתי במסע ומתן גם של תיקון. כי אני, בשיר השני, אני אומר, כדי להידמות אליי, אתה מאמץ לך משחק של עיניים כבויות. ואת המקל אתה מעביר מיד ליד לכל ילדי השכנים, כמו מציאה פתאומית, כמו מטה שמפריח יונים. ואז אני אומר, ממך אלמד להתהלך בין גישושי הכבדים כמו בין ידידים. דוקטור קציעה אלון. בסרט שעשה סמי שלום שטרית על ארז ביטון, שנקרא משהו על רוח תזזית, יש רגע אחד שאני חושבת שהוא ככה הפסגה הרגשית של הסרט כולו. ולמרות שזה רגע שהוא לכאורה ממש המובן מאליו, זה רגע מצמרר. וזה הרגע שבו סמי שואל אותך, לו הייתה לך אפשרות לראות אפילו לזמן מאוד מאוד קצר מה היית רוצה לראות, ואז אתה עונה לו את אשתי וילדיי, כמובן. ואני חושבת שבתשובה הזו, שהיא כל כך מצד אחד צפויה, ומצד שני היא כל כך מפלחת את הלב, תמון העומק הרגשי של השירים שעכשיו ציטטת מן הזיכרון, ושל היכולת הזו לראות גם את העיוורון שישראל נתונה בו. ובספר אנה מן אל מגרב, קריאות בשירת ארז ביטון,
יש מאמר של הדס שבת נדיר שנקרא ילד בלי פנים על העיוורון בשירת ארז ביטון, שעושה בדיוק את הקישור הזה. כלומר, איך בכוחה של אי הראייה בעצם יש ראייה הרבה יותר צלולה, ואפשר להצביע על נקודות העיוורון הפוליטיות, החברתיות, שישראל נמצאת בתוכן. וכאן דרך המושג הזה של העיוורון היא עושה את החיבור בין השירה כל כך אישית ונוגעת ובאמת אוניברסלית לחלוטין, ובין השירה הפוליטית שלך דרך המושג הזה של העיוורון. אתה מסכים שהשירה שלך הפוליטית? הרי כשמשורר יושב לכתוב, כמו שאתה כותב בשיר, הוא הולך בשקט, אומרים, הוא בוודאי מחבר שיר. הם לא אומרים, אולי דמיו שוטטים בפנים. אז הכתיבה היא פוליטית מראש? הכתיבה שלי היא קודם כל באה מלחץ רגשי גדול מאוד, שהוא חלקו אולי גם קשור לעיוורון, וחלקו למעברות, וחלקו להורים הדקועים, הנתונים בסיר לחץ של קיום, שעברו מארץ לארץ, יהודים שתמיד נרדפים, תמיד הרגישו את עצמם שניים בתוך המציאות, ויחד עם איזושהי תמימות שאין לה גבול, של אמונה שאין לה סוף בארץ החדשה, ארץ ישראל. ואני תמיד אומר שלמרות שהם סבלו, ובאמת סבלו בחבלי קליטה קשים ביותר, מעולם לא דיברו סרה על הארץ, אלא בשבילם, עבורם זו הייתה גאולה באמת. זה אנחנו, הדור השני והשלישי, התחיל לעשות סוג של התרסה, סוג של מחאה, סוג של דין וחשבון, סוג של אשמה מאוד כבדה, שהלחץ שלי הפנימי שיוצר את ההיגד השירי, הוא לחץ שלמרבה המזל יש לו איזה שהם צוהרים, איזה צוהר לצאת דרכו, איזושהי ונטילציה של דברים אחרת. באמת יש פה הרבה סכנות של התפוצצות, ובמובן מסוים, אחרי שכבר השירים נכתבים, מתחילים למקם אותם, לסווג אותם. כשכתבתי את השיר זור אלפסיה, למשל, שבאמת הוא שיר אישי לגמרי, אז תיארתי פשוט תיאור מעשי, קונקרטי, של אישה שהייתה זמרת במרוקו, וכאן היא נעשתה מיותרת, בלתי נחשבת, לא מוכרת. וכאשר השיר התפרסם בעיתון יומי, הרבה מאוד אנשים צלצלו אליי והתפעמו. אמרו, השיר הזה מפעים אותנו, פני שהוא נותן ביטוי בתוך שירה עברית לסיטואציה מוחשית מאוד, חריפה מאוד. אותו דבר קרה לי כשהתחלתי לשים לבטא בביטויים ערביים בתוך השירה. עבורי זו הייתה חגיגה. כל הכתיבה הזאת יש בה איזשהו יסוד של התפעלות, של חגיגיות פנימית גדולה, של איזושהי שמחה, קודם כל ביני לבין עצמי, כי לקחת מילים כמו אנא מן אל-מגרב, אני מהרי האטלס, ולשתול אותם בתוך שיר, מה זה להיות אותנטי, לרוץ באמצע דיזנגו ולקרוא ביהודית מרוקאית, אנא מן אל-מגרב, אני מהרי האטלס, אני מהרי האטלס, מה זה להיות אותנטי, לשבת בקפה רובל או לצעוק ביהודית מרוקאית, אני לא קוראים לי זוהר, אני זייש, אני זייש, וזה לא וזה לא, ובכל זאת תופחת שפה אחרת בפה, עד פיקוח אני חיים, ובכל זאת תוקפים הריחות דחויים ואהובים, ואני נופל בין האגות עובד בבליל הקולות. אז כאן יש, שוב, כמעט הייתי אומר,
דוקומנטציה של רגש, זאת אומרת, דוקומנטציה לירית, זאת אומרת, שאני לוקח מצב פנימי מוחשי מאוד, מדויק מאוד, ועושה דבר הכי פשוט שיכול להיות, נותן לזה נוכחות טקסטואלית בתוך ה... אתה מדבר על חוויה רגשית שהופכת להיות חוויה לשונית, ובתוך מה זה להיות אותנטי, אתה גם כמובן מפרק את המושג הזה ויוצר אירוניה, מגחך עליו. אי אפשר להיות אותנטי, אין דבר כזה. אנחנו כולנו שבורי שפה, שבורי גיאוגרפיה, שבורי מקום. אנחנו כולנו מסומנים על ידי מישהו מבחוץ, בגלל אינטרסים כלשהם. אתה עובד בבליל הקולות, אבל אתה רוצה גם לקום מחדש מתוך המגדל בבל ההרוס הזה. ההערה מדויקת לגמרי, מפני שהנס הוא באפשרות הזאת שנוצרת לקחת משהו מבין הקרעים האלה ולעשות משהו חדש, משהו שאפשר לדבר אותו, משהו שאפשר להגיד אותו, משהו שאפשר לשאת ולתת איתו באופן קומוניקטיבי. בעצם מבחינתי הכתיבה היא סוג של חיפוש שפה לדבר עם האחר, ויש בזה קודם כל את הפורקן של עצם הדיבור עם עצמי, ודרך הדיבור עם עצמי נוצרת איזושהי אפשרות של דיבור גם של מישהו אחר עם מישהו אחר, או מישהו אחר איתי, וכמו שקציה קודם אמרה, יש בזה גם פתאום אולי, אולי, אולי איזשהו מימד של הגד יותר חברתי, יותר כללי. זאת אומרת, הוא מקבל עוד קומה. אני אשאל אותך, כי את באה מהצד האקדמי, המחקרי. השיר מגיע מתוך החוויה הרגשית התוססת של המשורר ארז ביטון, כמו אצל משוררים אחרים, ואנחנו נותנים לו קומות של קריאות חברתיות, פוליטיות, לפעמים כבר מתרחקים אפילו מהרגש, מתרחקים מהאותנטיות של רגע הכתיבה. נכון, נכון, אני זו מאוד... זו ראייה או עיוורון, אגב? אני מאוד מקבלת, רגע, עם הראייה, רגע, אני מאוד מקבלת את הראייה שלך של הקומות, ואני הייתי רוצה לקחת את הדימוי הזה ולפרוס אותו כרונולוגית על ציר הזמן. ומה שאנחנו רואים כאן זו הצטברות של הקומות לאורך ציר הזמן. כלומר, בעיניי אסור לשכוח את העובדה האונתולוגית הבנלית שהשירים הללו שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, מה שהזכרנו עד עתה, אלו שירים שנכתבו לפני 40 שנה, אם לא יותר. כלומר, ארז ביטון נקודת ההתאבכות הזו, או ההשתברות בין האני הפנימי ובין החיצוניות, המציאות הממשית, שכובשת כמעט את הפרט, כן? ובמאבק האדירים והאמתנים הזה שקורה כאן בין הנפש ובין החוץ, ובהתנגשות האדירה הזו יצאו שני הספרים הנפלאים, ספר עננה ומנחה מרוקאית, לפני 40 שנה, אז הדי ההתפוצצות הזו, נראים לנו היום מאוד רלוונטיים לנו עכשיו, ומאוד רעננים. כלומר, יש כאן איזשהו קו אופק, שביטון סרטט עבורנו כבר לפני 40 שנה, אבל רק עכשיו אנחנו, עם כל התיאוריות שלנו על רב תרבותיות, ועל האחר, ועל החלה, ושילוב השפות השונות, באותו שיר, והבאה של עולמות תוכן שונים, והמושגים שלנו של הגמוניה ושל נרטיב, רק עכשיו, כן, בשנים האחרונות, הנה אנחנו משכללים מספיק את כלי הפיינוח שלנו כדי לקרוא מחדש את ארז ביטון, שלמעשה כתב ברגע ספציפי, אישי, פרטי, והנה מסתבר שהרגע הזה קיפל בתוכו, תמן בחובו, משהו שהוא נושא מסר כללי ומאוד רלוונטי לישראל העכשווית. איך אתה מרגיש
במשך הרבה שנים הייתי נידח, הייתי צדדי, הייתי פינתי. יש לי שיר שאני כותב לרבי דוד בוזגלו על הפיוט המרוקאי לפני 35 שנה, אני אומר, בוא מן הפינה אל במת הבמות, רבי דוד בוזגלו, בלכתי אחריי הגעתי אחריך, אז מצאתי מפניי בפניך, שכל חלומותיי עליך, אתה ואני ממצק את הדבש מעצם הנערה רבי דוד בוזגלו. הרגשתי כל הזמן שאני יכול לגאול את הפינתיות שלי, את הנידחות שלי, על די זה שאני מדבר על נידחים אחרים, על תופעות נידחות, ולהפוך אותה למשהו יותר נסבל, משהו יותר מקובל, משהו בתור יותר בהגמוניה, בזרם המרכזי. אני רוצה להגיד רגע משהו, מה שקציה אמרה קודם על, על עיוורון חברתי או פוליטי. יש משהו, בלי ספק, אני אומר, אצל משוררים, שדווקא על רקע הבדידות הגדולה שמצויים בה, דווקא על רקע המסע ומתן הבלתי מתפשר שלהם עם עצמם בתוך שסעים וקרעים וכו', כאשר הם מוצאים איזשהו חיבור, החיבור הזה הופך להיות כמו רנטגן. דווקא מתוך העובדה, אני, הרבה פעמים אני אומר, אני כמו איזה ערער בערבה, זאת אומרת, אני מקבל מעט מאוד מים. דווקא העובדה שאני לא רואה ולא חשוף להרבה עיתונים ולא חשוף... ספרים דווקא אני כן קורא, כי יש לי הזדמנות, אבל בסך הכל הגירויות שלי, של העולם, היא מוגבלת מאוד. ודווקא זה נותן לי איזושהי תחושה לפעמים שאני יכול לתפוס את השור בקרניו, זאת אומרת, הסיטואציה במערומיה. מסדר זיהוי. הם יעמדו עליי כמו במסדר זיהוי, זיהוי. ואני אצטרך להרים את ראשי מן הקר כדי להכיר, להכיר. הם יחפשו לפייס אותי בעיניים של ילדים, ילדים. אז אזכר בגיחוכיי הכבדים, כבדים. אותה שעה יבואו הדברים היפים שבפי, בפי, להידפק עליי דרך גופי, גופי. אז אתרפק על כאביי העייפים, יפים. אותה שעה, קו האופק יבהיק כמו אב חיוך דקיק. אז אפנה את פניי לקיר, לקיר, ולא הקיר. ולא אכיר. הם יחשבו שאני עושה את עצמי, כמו להכעיס, להכעיס. הם כך תמיד חשבו שאני עושה כמו להכעיס. אותה שעה, מה הם ימצאו בי? אתה כותב אותו בשנות ה-70, והוא מופיע ככה. בספר הראשון שלך, במנחה מרוקאית, מסדר זיהוי, שאפשר לקרוא אותו גם כאיזשהו שיר אוניברסלי. זאת אומרת, אי אפשר לזהות אותך כמו בשירים אחרים, שבהם יש סימני זיהוי יותר מובהקים, אבל אחר כך אנחנו שוב עושים לו את הקריאה האחרת. אנחנו בונים עליו את הקומות. אני קוראת אותו בצורה אחת, אם אני פותחת את הספר של ארז ביטון, ואני לא יודעת מי זה ארז ביטון, ואני קוראת אותו אחרת אחרי 40 שנה, שהוא כבר עבר את כל השכבות של הקריאה. הזיהוי הוא שונה, אני מזהה אותו אחרת. אבל מה שרציתי להגיד, שהוא גם עבר קומות של כתיבה, להגיד את הדברים הכואבים באופן מפורש יותר. כן, פה זה מופשט יותר. מופשט. אני רוצה להתייחס דווקא לכותרת של השיר, מסדר זיהוי, שהיא לקוחה מתחום שהוא מאוד רחוק, כן. מחומרי השירה הרגילים, מתחום הפלילי. והמקום הזה שבו השירה של ארז ביטון מתחברת אל
נערי השוליים, העובדות הסוציאליות, מקומות הפשע, המקומות שהם הרבה מאוד פעמים לא זוכים להיות מטווחים דרך התרבות הגבוהה, דרך השירה הפואטית המתוחכמת. אני חושבת שזוהי רצועה חזקה מאוד בשירים של ארז ביטון. אתם מאזינים לתוכנית מילים שמנסות לגעת עם המשורר ארז ביטון וחוקרת הספרות דוקטור קציעה אלון. אני חושבת שככל שעובר הזמן אנחנו מגלים שארז ביטון הפך להיות אב משוררי של הרבה מאוד משוררים. כלומר, בפרספקטיבה של הזמן אנחנו יכולים לראות שלושה דורות ששירת ביטון מלווה והופכת להיות עורק תת-קרקעי של השפעה, והרבה פעמים גם ממש הקדשות ואמירות ברורות לארז ביטון או ציטוטים משיריו, תוך כדי מתן מילים ודיבוב של סיטואציות לא מדובבות בדרך כלל, כמו הסיטואציה הפלילית. אז בהחלט קיים השיר של סמי שלום שטרית על השופט שגדל עם אותם נערים עבריינים. מה שאת אומרת זה שהנה שלושה דורות שעושים סוג של מסדר זיהוי לעצמם דרך המסדר זיהוי של שלך, של ארז ביטון. זה נכון, אבל יש פה עוד משהו שעכשיו אני חש אותו. וגם כל פעם, אבל גם משחקים עם מה זה הזיהוי והזהות הזאת. הם גם מתכנסים אל הפנימה, לומר, זאת פואטיקה מזרחית, וגם רוצים לפרק את זה. להגיד שוב, זה לא רק שלנו, זה של כל הישראלים. של כל הישראלים, אבל שוב, העמדה... ולא צריך לסנוע את זה ולצאת נגד זה. לא, בהחלט לא. ולהכחיש את זה. אבל להגיד את האמת מבחינה תחושתית. ואני חייב להגיד לך משהו, ענת, שעצם המפגש עם העולם, עם הזולת, הוא תמיד עוצר בחובו איזשהו מטען לא קל, שמצריך עיבוד. כל מפגש עם האחר באיזשהו מקום מצריך איזושהי הפשטה, איזושהי להקל את המפגש הזה. הוא, לא, הוא בא משתי ישויות שונות, ושתי הישויות השונות האלה מחפשות לפעמים דו-שיח, לפעמים לא. לעניין מסדר זיהוי, שקציעה כרגע אמרה, בפירוש אני מזהה בתוכי, סוג של כאב, סוג של טענתיות, סוג של כמו שיש שיר שאני אומר, ואתם מבקשים שלא נסתחרר כמו רוח זזית, ואתם מבקשים שאני אנח ברמזים באשן של סיגר או לכל היותר בשריקה הרוזית, אבל אנחנו כמו רוח זזית, עזבו אותנו לפחות, אנחנו שברי חרוזים. אז שזה ממש שיר כועס, שזה שיר כועס, כועס, מחפש, שיר ש, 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 שמדבר על, הרצון להיות אני, על הרצון, תנו לי להיות אני. וזה מסע ומתן לא קל עם, עם החברה, עם החוץ. אבל זה שוב, זה בא מתוך אותו מטען פנימי אישי. ערב פגישה עם ביתו של משורר. הערב פגשתי ביתו של משורר חיים גורי, אני חושב חשוב בארץ הזאת. והיא סמלת צעד בת 20. בהתחלה דיברנו סתם בדיבור, אבל אחר כך, כששמעה שאני קצת כותב שירה, התחילה לדבר באביה, התחילה לדבר בשירה, נגיד באביה, נגיד בשירה. ואני כל הזמן הייתי חושב על סיכויי אצלה, דרוך להילולות קולה באוזניי, חושב על הווייתה בכל הערבים האחרים בירושלים, שואל מה אומרת הפתיחות המופלאה הזאת שלה,
כאן בחצי שעה הזאת בינינו, על כל השעות האחרות שלה. נגיד, מה היא עושה עכשיו? נגיד, מה את עושה עכשיו, יעל? לדעת משהו על יצועיה, על יצועייך, יעל, על הרהוריה הרקים בהרף הבוקר, והיא עוד דיברה באביה, והיא עוד דיברה בשירה. אחר כך, חזרנו לדבר בי, סעד. מחר, כשהיא תדבר עם אביה, באביה, אולי בכל זאת היא תדבר בי שירה. הנה מסדר זיהוי מסוג אחר, קצת יותר מחודד, אמיץ, עוקצני, אירוטי, ואתה בא ממקום אחר, גם כמהגר. זה מאוד מעניין מה שאת אומרת, מפני ש... כן. כעס על... ויליד הארץ הוא יליד הארץ, הוא כל כולו יצוק מחומרי הארץ, מהשמש של הארץ, ממלחמותיה, מתשח, מחזרה שוב ושוב לפצע המדמם של יחסים יהודים ערבים וכולי. למהגר, קודם כל, אין לו כל כך זמן לזה. הוא קודם כל עסוק ברקמה הקרועה כל כך, של שם וכאן, אני מבין מה שאת אומרת, וגם אבות ישורון דרך אגב. נכון, גם אבות ישורון שהתקבל בגיל מאוחר. קלס נסתיו, וחוזר וחוזר וחוזר, כמעט כאילו בכפייה למה שהיה שם. כן, אתה מדבר פה על הקול, הקול של יעל והקול של המשורר חיים גורי, וגם לך יש קול, ואתה תוהה מתי ישמעו את הקול שלך, מתי ידברו בך שירה, מתי ישמעו אותו, מתי יבינו אותו, מתי יזהו אותו. את יודעת שהשיר הזה נכתב לפני 40 שנה? כן, שנות ה-70. 40 שנה, כן, שנות ה-70 המוקדמות. כשרק התחלת לכתוב ולפרסם, ואתה אומר, אבל יש לי קול, יש לי שירה. וכבר אז אתה שואל מתי, תזהו, מתי תדברו בי. המפגש המקרי כל כך, אבל הדרמטי. אני חושבת שבשיר הזה אפשר להיווכח בתכונה שהיא מאוד אופיינית לארז ולפואטיקה שלך בכלל. זה אומץ לב. כן. אומץ לב מאוד גדול לדבר בכנות מופלגת על סיטואציה שהיא מאוד מאוד לא פשוטה. זה לא שיר מחאה שנכתב על האחרים המסכנים, אלא על האדם עצמו שנמצא במקום שבו באה בחורה צעירה בת 20, סמלת סעד, והוא-הוא מקרה הסעד. וכיצד נוצר כאן מאבק סימבולי סמוי בין גבר צעיר שהולך ומתקדש לקראת הייעוד שלו, של משורר, ובין בחורה בא עם מטען של אצולה ישראלית. כל המתח שנוצר כאן במפגש האישי הזה, כל צד משתמש במרכאות ושלא במרכאות, כן, ביתרונות הסוציולוגיים שיש לו. והדו-שיח הזה, הפינג פונג המרתק שארז ביטון הצליח להביא בשיר הזה, אני לימדתי אותו לפני שבוע, והסטודנטים היו נפעמים. כן, זה אחד השירים היפים שלך, שאני אוהבת מאוד. גם בוא... בגלל אומץ הלב, ובגלל זה שאתה מפרק, אתה בועט פה, כשלצורך העניין עוד לא מזהים אותך, אתה כבר מעז לבעוט, ואומר, אפשר לדבר בשירה, לא רק סעד. תפרקו את המסדר זיהוי שלכם ותבנו אותו מחדש.
או שאתם, אתם חרשים, אתם עם הקולות שלכם, אתם חרשים. אתם לא שומעים, אתם שומעים רק... כשאתה נמצא בעומק הבאר, כשאתה נמצא בתחתית, אתה משווה את עצמך לחברה, למשוררים, אתה מרגיש את עצמך כמעט אפס, אז או שאתה צועק צעקה גדולה ומרה, או שאתה שותק למוות. וכאן באמת נכפה עליי השיר. ואני לא נבהלתי ממנו, כי הציע לי כלים שיריים כדי להביע את התחושה הזאת של מי אני לעומת מי היא, או בעצם מי אביה, כן? אז... וכאן באמת, שוב אני אומר, העניין הזה של... של היכולת להתפתה. ועניין האומץ, קציעה, כמה שנים שאתה תמיץ. כל החיים. אתה נשבר באיזשהו מגור, אתה... לא, זה אומץ של צעירים. האומץ הכי גדול זה האומץ להיות אמיתי, ללכת אחרי עצמך עד קצווי העצב, כמו שהוא אומר, ולהגיד את הכאב, וכאן גם, הסכנה היא הפוכה, ענת, הסכנה היא שמרוב כאב אתה תתחיל לצרוח ולא לכתוב שירה, וכאן באמת הצורך ביכולת איפוק גדולה מאוד, וחיפוש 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 את לחפש את כלי ביטוי כדי שיכילו את הכאב, שהכאב לא יישאר רק כמין פצע פתוח, אלא כמשהו שיש בו גם משהו אסתטי או משהו שמדבר לאחרים, כן? שירה בסופו של דבר יש בה איזושהי שמחה, יש בה איזשהו יופי. דברי רקע ראשוניים. אמי מי מכפר השיחים הירוקים בירוק אחר, מכאן הציפורים המחליבות חלב מתוק מכל מתוק, מארס זמירי אלף לילה ועוד לילה אמי אמי, שירחיק הרעות ואצבעות שרדות והלקאות חזה בשם כל האימהות, אבי אבי אשר עסק בעולמות, אשר קידש שבתות וערק נקי, אשר היה בקי מהן כמהו בהלכות בית כנסת, אני שירחקתי עצמי הרחק אל תוך ליבי, שכשהכל היו ישנים הייתי משנן הרחק אל תוך ליבי, מיסות קטנות של בח ביהודית מרוקאית. מה זאת הכפילות הזאת? אמי, אמי, אבי, אבי, אני, אני. אני חושב שזה היה השיר הראשון שנתן ביטוי למיקום שלי בתוך התרבות, בתוך הזהויות, בתוך המפגש הכל כך בעייתי ביני כארז לבין האני האחר הקודם שלי, האני הערבי, היעיש, לבין ההורים שלי שייצגו בעיניי את המקום האחר, את שם, את מרוקו, את הילדות הכל כך בעייתית שאני באתי ממעלה. אמי, אמי, כי זה כמו שתי אמהות, או אמא מפוצלת או מכופלת בגלל ההגירה, ואבא ואתה, שצריכים לחיות את הפיצול. שאלה מעניינת, אני לא כל כך נתתי את דעתי על הכפילות הזאת של אני, אולי יש בזה איזושהי הדגשה, אולי לך יש איזשהו הסבר קציעה? אני רוצה לומר, לא הסבר שלי, אלא הסבר שנותן כאן עמרי בן יהודה,
בספר אנה מן אל-מגרב. זה ספר מאמרים. ספר המאמרים הראשון. הראשון על יצירתו, על יצירתך, יצירתו של ארז ביטון. יצירתו של ארז ביטון, שהוא לקח את השיר הזה, שהוא שיר קצר, סך הכל, אבל מאוד מאוד דחוס. והקדיש את כל המאמר שלו לשיר הבודד האחד הזה. ואני אקריא רק את הכותרת של המאמר של עמרי בן יהודה. מיסות קטנות, מקף, על ביקוע הטריטוריה של הספרות בבית אחד של ארז ביטון. כלומר, כיצד ארז הצליח בבית אחד של שיר לא ארוך, ממש לבקע את פרדיגמות היסודיות של השירה שנכתבה עד אז, ועד כמה חריגה היא הפואטיקה שהוא הציע, והיא הצליחה לנפץ לוחות טקטונים שהיו מאוד מאוד חזקים עד אז. ואני רוצה להתחבר למה שאמרת קודם, על המקום, בעצם על שני הקצוות של השירה שלך, שהיא מתנועת בתוכם, שני כתבים מאוד חזקים, מוקדי כוח, המוקד כוח שהוא מוטען מתוך הליבידו של הכעס והמחאה, ומצד שני אתה הזכרת את החסד ואת הרוך ואת השמחה. ואני חושבת שגם בשם הספר הראשון, מנחה מרוקאית, אפשר לראות את הערבוב ואת הערבול הזה, וגם באופנות פואטית אחרת, כמובן, הרבה יותר מורכבת ומפותחת, בשיר הזה. כלומר, קודם כל, ישנה תעודת הזהות, או מסדר הזהוי שדיברנו עליו קודם, של מי אני, וזו תעודת זהות שמורכבת משני האלמנטים הבסיסיים האלה, של מרוקאיות מאוד מאוד חזקה, שנתפסת כהנחחה שלה, נתפסת כמטריסה, אבל אין, במקור אין שום כוונות כאלה. ובאמת הרצון הזה למנחה, למתנה, לנתינה. גם בשירי עיוורון הייתי צריך אומץ גדול מאוד, מפני שהייתה לי בהתחלה הרגשה שאלה שירים בעצם אזוטריים, שאני מדבר על מצב קיומי מאוד מוגבל, על עיוורון. ולשמחתי, נפגשתי עם הבנה יותר אוניברסלית, יותר רחבה, שהשירים האלה הם לא רק שירים אישיים של ארז ביטון, אלא יש בהם איזושהי השאלה למצבו הקיומי של בן אדם, גם בן אדם רואה. למשל, יש לי שמחת עינייך בנוף היפה הזה, היא שממלאת את חלל עיניי. וכשאנחנו נפרדים, שמחת עינייך לבד, חלל עיניי לבד. ואני בא ואני אומר, זה שיר אישי שלי, אבל הוא בא לדבר גם על הפלא הזה של זוגיות, שאחד מרגיש ומעביר את הרגש לאחר כמו באינפוזיה. אז הנה, התפרצת לדלת פתוחה, כי רציתי קצת לדבר איתך על שירי אהבה. ויש כמה וכמה כאלה בספר, נופים חבושי עיניים. לעזוב אותך זה כמו לעזוב חדר במלון. תמיד מיטה לא מסודרת, תמיד וילאות קצת פתוחים, חצי חושך, חצי אור, ותמיד תמיד לשכוח בך משהו. יותר ויותר. את הולכת ונעשית בי יותר ויותר. וגם אני נעשה בך. איפה אני מתחיל ואיפה אני נשכח? אני מערה אלייך את ההפוכות חיי, את מערה אליי את יופייך,
את כל חמדת פנייך, את מיישרת הדוריי, נאמנה לקצב הנכון, בצעד המדוד. שנינו כאבים שלובים, את ואני, שזורים משתי חידות, שמחה אחת ושני מכאובים. עוד אערה אלייך שמחות אין קץ, נקים צאצאים של יופי, של פשר גדול. תחילת הכתיבה שלי בשנות ה-60 המוקדמות כנער הייתה שירת אהבה, חיפוש אהבה של נער שמחפש בכל מעודו קשר עם אישה, עם נערה. והעוצמה של הרצון הזה לקשר חידדה גם את תחושת הבדידות ונעשה בלתי נסבל. ולכן יצאו שירים מהסוג הזה של פרידה פגישה, כי התשתית של הכתיבה שלי הייתה במקום ההוא. של האהבה. יד ביד, 30 מעלות צלזיוס לכל היותר, ואפילו לחץ אדם לא עולה במיוחד. כמו לא החלט עלינו בספר הפגישות הכבד, גם לא פורט מה נמצא זה בזו, מקריים כמו שתי מטבעות קטנות בכיס. ידידים יגידו עלינו שעשינו מטוסים קטנים לעוף ברוח, סירות נייר להשיט במים הרבים, סונים יסגירו את הלחתנו בחדר הסגור של הלילה, כך או כך, הכל הלך וכבר מחר בינינו, דלת ועיר וארץ, כמו ציפורים שהוא נצא לחפש במקומות החמים. מכל זה יוותר רק זכר הד אור נשבר בפרופיל, רק החוץ המאפיל, רק הדוחק הזה שבאוויר, יד ביד 30 מעלות צלזוס לכל היותר, ואפילו לחץ הדם לא עולה במיוחד. שלום, שלום לך, היה נעים מאוד ואפילו מיוחד. ואני חושבת שמה שהכי הדהים אותי היה היכולת של ארז באמת מתוך אמצעים פואטיים פשוטים ביותר, כמו שארז אמר קודם, או את ענת אמרת, ממש תיעוד של החתונה המרוקאית, תיעוד של איך שמצאת את זוהרה אלפסיה ומי הייתה פעם, תיעוד של אותם אנשים שנקברו בבית הקברות הישן בלוד בשנות ה-50. כן, עובר אחד אחד ומספר את סיפורם, ואני מי שקורא מסיים את השיר ונשאר בלי נשימה. והסוג הזה של היכולת של ארז, אני קראתי לזה גם סוג של נומנקלוטורה כזו, מניעה, ממש מניעה, מה אני רואה, מה יש בחתונה המרוקאית, מה יש בבית הקברות, או כן, ביתה של זוהרה אלפסיה. לתת שם לכל דבר כדי לא לשכוח שום דבר. נכון, זה החומרים כמובן, הפולקלוריסטים שנכנסו, והמקום של הזיכרון והשירה כסוג של מקדש מעט של זיכרון. אבל אני רציתי לדבר על התכסיס העמומי של הפואטיקה של ביטון, שמתחת לציפוי הכל כך פרוזאי הזה, בסופו של דבר פתאום נשלף סוג של דוקרן, שמכה בך בלב. והפואטיקה הזו, שאת לא נדרשת לסוג של מאמץ אינטלקטואלי אדיר כדי לפענח אותה, היא מצליחה לתקשר עם כל רמות האוכלוסייה, עם כל האנשים. את לא צריכה תואר בספרות כדי להרגיש את החוויה של ארז ביטון, להתחבר לשירה שלו.
והרבה פעמים דרך התמלול שהוא מעז לתת לחוויות שלו, אנחנו יוצאים אחרי קריאת שיר של ארז, או בוודאי ספר שירים, וקצת יותר מכירים טוב את עצמנו. השירה שלך ידידות? אתם ההולכים על פניי ואינכם אומרים לי שלום, הרי אינכם קיימים לדידי, לכן כשתחלפו לפניי אמרו לי שלום, וכל אחד מכם יהיה ידידי. אז זו התשובה, בהחלט חיפוש ידידות. הזנתם לתוכנית מילים שמנסות לגעת עם המשורר ארז ביטון וחוקרת הספרות דוקטור קציעה אלון. הספר אנה מן אל-מגרב, קריאות בשירת ארז ביטון, ראה אור בהוצאה משותפת של גמא והקיבוץ המאוחד. כאן באולפן ערכה והגישה ענת שרון בלייס. תודה לכם ולהתראות.